תזכיר איזה תורה זה, בתורה... יש גם שיחות הר"ן שבא על רבנו מישהו שהוא היה בעל אמר מאוד גדול, כאילו הוא אמר קשה לצאת, קשה לצאת מהמעשים הרעים שלו משהו, אז רבנו אמר לו, אני בקישור המרכבה, כאילו שמעין לי פותה לחוט, ויש חודש משהו, זה לא מצאת, גם ראיתי לי פותה מהר"ן, גבריאל, מיכאל. כן, גם בתורה י' ג' רבנו מדבר שם על קישור המרכבה. מה? מרכבה עליונה, מרכבה תחתונה, כן. בדרך כלל, המושג הזה של קישור המרכבה, הכוונה להשתמש בכל הכוחות שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם לעבודת השם. לא רק בחלק מהם. אז הוא מקשר את כל הכוחות. אז אדם מקשר את כל הכוחות לדבר אחד. למשל, יש אנשים שבמקום מסוים, במצב מסוים, יותר קל להם, יש להם נטייה יותר לעבוד את הקדוש ברוך הוא, במצבים אחרים אין להם את הנטייה. לכן, ברגע שמנסים בכל מצב, בכל מקום, תמיד לראות מה הנקודה שעכשיו אני צריך לעשות, זה עושה את הקישור של המרכבה. כי הקישור של המרכבה זה בעיקר זה לאחד את הימין ואת השמאל. המרכבה זה ארבע פינות. יש שתי נקודות באמצע, וימין ושמאל. אריה ושור. אריה בצד ימין, השור בצד שמאל. אז זה החסדים והגבורות. אז להשתמש במידות האלה של החסדים והגבורות לעבודת השם. רבי נתן אומר, וזה נתקן להגיד לפני השנה מקדמונים גבריאל, מיכאל וכאלה. כן, זה, באמת זה עצה טובה להגיד את זה. להתרגל להגיד את זה, זה עצה טובה. אתה מימיני מיכאל משמאלי גבריאל, כן. אני יכול להביא דוגמה משפט כאלה? הלכה למעשה, בעבודה בזה. אתה יודע, יש אנשים, למשל, שיותר... זאת ככה, באופן כללי, הנשמות מחולקות לחסדים וגבורות. ורואים את זה, נכון? אנחנו ממש רואים את זה בהתגלה. יש אנשים שהרבה יותר קל להם לעסוק בדברים של חסד, הנטייה שלהם. ויש שהרבה יותר קל להם לעסוק בגבורות. ברגע ש... קודם כל, כשאדם, מה שהאדם בנוי, זה מה שהקדוש ברוך הוא נתן לו. כך הוא צריך לעבוד, את הקדוש ברוך הוא. זה מאוד מעניין, יש זוהר שאומר שהאנשים שמצד החסדים לא יכולים לעשות עבודות של גבורות והפוך. ולדעת את זה. זה לדעת לעבוד. אז למה הקשר בינינו? מה? אז למה הקשר בינינו? אבל לא צריך לחבר בינינו. כי אם לא יהיה קישור בין הכוחות המנוגדים, אז זה יהיה שבירת הכלים הכי גדולה. מה? מה זה קישור? אתה רוצה להבין מה זה קישור? למשל, הגבורות זה צמצום, החסדים זה השפעה, זה נתינה. אם לא יהיה בתוך החסדים צמצום, אז מה זה? אז יהיה שפע שישבור את כל הכלים. האדם עכשיו, כל אדם, לא משנה מי הוא יראה, אתה יודע, ייתן לכל אדם, לא בצורה מבוקרת, לא בצורה הגיונית, עושה את זה. מצד שני, אדם שיש לו גבורות, אם לא ישתף את החסדים בתוך הגבורות, הוא יכול להחריב את העולם. יכול לשרוף את העולם. וזה כתוב, הזוהר אומר את זה על יצחק. יצחק היה גבורות מאוד גדולות. אז נתנו לו את רבקה, שתמתן אותו. בדרך כלל האישה ממתנת את מה שהאדם צריך. ככה זה בנוי בעולם. איך, בהלכה למעשה, איך פועלים בזה? כשמעלים, אין את החסדים, כל אחד, מהמקום שבו נמצא, אין את החסדים ואין את הגבורות לדעת. ומה זה נקרא לעלות לדעת? לעלות את החסדים ואת הגבורות לדעת? וידעת היום והשיבות אל לבבך כי השם הוא האלוקים. זאת אומרת, להשתדל לעבוד עם הכוחות הנפש שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, לעבוד אותו. ברגע שמשתדלים לעבוד את הקדוש ברוך הוא בכוחות הנפש, בזה אתה עושה את קישור, את תיקון וקישור המרכבה. אחר כך יש מקום, אז זה כמו מדרגה של צדיקים גדולים, הם עולים למקום הדעת. וכשהצדיק עולה למקום הדעת, כבר הנטיות הטבעיות של החסדים והגבורות כבר לא משנות לו. הוא כבר עלה מעל זה, כבר אין לו נטיות טבעיות. אז מה, מאיפה הוא כן פועל? הוא פועל ממקום שנקרא דעת. הוא רואה את הקדוש ברוך הוא, רואה את הקדוש ברוך הוא, והוא פועל את כל הפעולות שלו מהמקום שהוא רואה את הקדוש ברוך הוא. אין לו את הנטייה הטבעית שלו. כל עוד יש לנו את הנטייה הטבעית, אז אנחנו עוסקים בתיקון, זה נקרא מרכבה התחתונה. זה חסדים והגבורות. אבל שזוכים, צדיקים שזוכים לעלות למעלה, אז הם נקראים הצדיקים שבדעת, בדעת, זה כתוב בשאר הגלגולים, ואז העבודה שלהם זה כבר עבודה של דעת, זה לא עבודה של מידות.
כי העמידות כבר לא מפריעות להם. הם לגמרי שולטים על עמידות, ולא עמידות מפעילות אותם. לכן גם הצדיקים האלה כבר אין הבדל, אין אצלהם הבדל באמת בין החסידים והגבורות. מדוע? כי הם כבר נמצאים בדעת. עכשיו הם רואים שהקדוש ברוך, יש פה עניין של עבודה. זה יכול להיות צי החסדים, זה גם יכול להיות צי הגבורות, זה כבר לא משנה להם. כמו שרואים אצל משה רבנו, בצד אחד אתה רואה כמה, ודאי שהוא היה בדעת, אתה רואה כמה חסד אתה רואה אצל משה רבנו, אבל כשמשה רבנו שראה שהצורך של התיקון יהיה גבורות, וזה היה הרבה, שואלים את השאלה הזאת, הוא בא לקורח ועדתו, והוא אומר להם, הוא ניסה לפייס אותם, ראה שהם לא מתפייסים, אז מה הוא אמר להם? הוא אמר להם, אם אתם תמותו כאחד האדם, אני שקרן. הוא בא ואומר להם, אתם תמותו מיטה משונה, האדמה תפצה את פיה. אמר, זה שיא הגבורות והדינים. למה? כי הוא רואה פה את הרצון של הקדוש ברוך הוא. הוא לא רואה פה כבר, זה, לא החסדים והגבורות, מידות הלב, הן מפעילות אותו. רק הדעת מפעילה אותו. והדעת האמיתית זה והדעת היום, בשירות הלבך. זה צדיקים שרואים את הקדוש ברוך הוא. המרכבה זה במקום שאדם לא הולכת כאילו עם הנטייה הטבעית? לא, בהתחלה המרכבה התחתונה זה שם הרבנו מביא בתורה י' ג' שיש מרכבה עליונה ומרכבה תחתונה. המרכבה התחתונה זה העבודה שיש את המידות עדיין, וזה רובה דרובה של האנשים. יש לנו את המידות, יש לנו את הנטיות הטבעיות שהקדוש ברוך הוא נטע בתוכנו, לעבוד את הקדוש ברוך הוא עם המידות האלה, עם הנטיות האלה. אחרי שנים, כשזוכים, עולים למקום שזה נקרא לעלות אל הדעת עצמה, בלשון הקבלה זה לעלות לחסדים והגבורות שנמצאים בשורש הדעת, ואז העבודה של האדם היא כבר ממקום אחר לגמרי. היא עבודה שפה זה הרבה יותר, אז זוכים להיות, לעבוד את הקדוש ברוך הרבה יותר לשם שמיים, כי רואים אותו, ומה שהוא צריך, מה שעכשיו העבודה צריכה, ככה הוא יתנהג. צריך חסדים, הוא יהיה בעל חסד הכי גדול. צריך גבורות, הוא יהיה בעל הגבורות הכי גדול. כי הוא כבר נמצא מעל החסדים והגבורות. הוא נמצא, זה נקרא שהוא נמצא בחסדים והגבורות שבשורשם שבדעת. יש רבנו ארי מאוד, כותב את זה הרבה בעריכות את הדברים האלה. ורבנו מביא את זה בתורה למד ג' האומר שיש אהבה שבדעת. אתם זוכרים לשון כזאת. יש אהבה שבימים ויש אהבה שבדעת. אהבה שבימים זה שאנחנו עדיין נמצאים במידות שלנו, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. זה אהבה שבימים, זה אמרה, עבודה שבחסדים והגבורות שהם למטה. שיש לאדם את הנטיות הטבעיות שלו, והוא לוקח את המידות האלה ועובד את הקדוש ברוך הוא איתם. עכשיו הרבנו אומר, אבל יש צדיקים שזכו להשיג את האהבה שבדעת. האהבה שבדעת זה לעבוד אותו מצד הדעת, לא מצד הנטיות הטבעיות. וזה עבודת המידות, זה התיקון של המידות, של ההתרחקות מתאהבות העולם הזה. כי מידות לא טובות ותאהבות העולם הזה מושכות כל הזמן את האדם אל הטבעיות. מרחיקות אותו בעצם מהמקום הזה של להשיג את הקדוש ברוך הוא בשכל הזה. כל כך מה העבודה אם זה מהנטיות הטבעיות, מה העבודה של האדם? שאדם ישתמש בנטיות הטבעיות שלו לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אם הוא גבורות, אז שיקח את הגבורות האלה לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אם הוא חסדים, קח את המידות האלה ותעבוד את הקדוש ברוך הוא. במידות שלך. כל אחד במידות שלו. רבנו קודם כל בפרן שבן אדם שואל את הצדיק אם לעשות משהו במסירות נפש, אז הוא יכול לצוות עליו אפילו שלא לעשות. הוא כותב שלא צריך כאילו להקשיב לצדיק. צד אחד הוא כותב פה באותה שיחה שכל מה שהצדיק אומר צריך להקשיב לו. כל מה שהצדיק מצווה צריך להקשיב לו. זה הצדיק שמבלבל, אה? תוך כדי משפט. אומר, יש, תדע לך, באמת צריך לעשות מה שהצדיק אומר. איזה שיחה זה, תדע לך? מצד אחד רואים שצריך לשמוע לצדיק, אבל תדע לך שיש מקרים מיוחדים שהצדיק יבלבל אותך, ואתה צריך לדעת את המקרים האלה. זה מה שהרבן אומר. המעשה גם היה עם רבי נתן. מכירים את המקרה הזה, נכון? עם הבן שלו, עם העבודה? לא, עם העבודה, לא עם הבן, עם העבודה. הוא מינו, ביקשו מרבי נתן לבוא להיות רב באיזשהו מקום. רבנו אמר לו, כן, תקבל את זה. אמר לו, כמה פעמים תקבל את זה? אמר לו, זה האמת לאמיתה? אמר לו, כן. אז בסוף, שהוא ככה אמר את זה, עוד פעם, הוא הפציר בו, אז אמר לו, האמת שתקבל את זה, האמת לאמיתה שתישאר איתי.